לא מתייאש. אדם רוצה ישועה מסוימת, יש הרבה מתייאשים, ביקשתי, לא קיבלתי, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה. אדם, אומר הרמח"ל הקדוש, אדם שיש לו אמונה, יש לו ביטחון בשם יתברך, גם אם נגזר עליו אחרי 120 גיהנום, יוציאו אותו מהגיהנום הזה. הציפייה והאמונה והביטחון שהוא מאמין בשם יתברך, לא ייתן, לא יוכלו להכניס אותו לגיהנום, וגם אם הוא נכנס לגיהנום יוציאו אותו. זה אמונה, וזה קשה מאוד, זה אחד הדברים הקשים ביותר, אומר הגאון מווילנה, כל העולם הזה לא נברא, כל המצוות, הכל הכל, רק כשאדם מגיע לביטחון בהשם יתברך. זה חסר לנו מאוד, אנחנו בוטחים בהשם יתברך, אבל בוטחים אולי יותר חיצוני, השם יעזור, השם זה, על הביטחון הפשוט, שהשם יתברך נמצא בכל מקום. הנה ראינו בפרשה הזאת, ויקום מלך חדש המצרים, אשר לא ידע יוסף. ראיתי, אומרים רבותינו, מה זה אשר לא ידע את יוסף? אולי מכירו את יוסף? יש אחד שלא יכיר את יוסף? הוא לא ידע את הסיפור של יוסף. הוא לא ידע שהם מכרו אותו כדי שהחלומות לא יתגשמו, ודווקא דווקא המחירה הזאת היא הביאה אותו למנוחה. וזה הוא לא ידע. הוא לא ידע את הדברים האלו. עכשיו, הכל זה רק שכוחי, ועושים עודים, מה שאדם משתדל, אדם מקבל. אין דברים למעלה. זה ויקום מלך חדש על מצרים, לכן אותו מלך חדש, מה? לקח את הכל הבן הילוד, היאורה תשליחו. ודווקא, מהגזרה הזאת, תמך חושייה של ישראל. הדבר הזה מפליא אותנו. מפליא אותנו, שעשי תורה, מתכוון להגיד, לא, אל תחשוב שמה שהחריצות, חריצות זה שקר, כאילו מה שאדם פועל זה לא הדבר האמיתי. יותר מזה, האם אדם רוצה לעשות דבר, הדבר שאתה עושה, השם בר צוחק? אדם, מה שהבטחתי ככה זה, הדבר הזה לא ישתנה. לא ישתנה, לא לפה ולא לפה. הוא יצא, ראו החוזים הכוכבים, שעתיד מושיעה של ישראל, לצאת מפה, זרק את כולם ליאור, ודווקא משה רבנו גדל על ברכיו. כמה אדם צריך להכניס לו אמונה, זה ספר שהרשויות האלו מדברות על הרבה אמונה. כבר מספרת על יוסף מוקיר שבת, כולם מכירים את המעשה הזה. יוסף מוקיר שבת, היה מכבד את השבת. לא היה אדם עמיד. כמו שגמר את החודש. אבל צורכי שבת היה כולה צורכי. איך אומרת הגמרא, כל מי שמענק את השבת, זוכה לנחלה בלי מצרים. אבל למה אנחנו לא מקבלים את הדברים? אנחנו גם מקבלים את השבת, אנחנו רוצים להאמין בדבר הזה. צריך להאמין, להאמין שאדם שמכבד את השבת, אני קונה עכשיו משהו לכבוד שבת, היא יזכה לעושר. למה אני עושה את זה בשמחה? זה גם מה אומרת, יוסף מוקיר שבת, פעם היה קונה את הדג הכי משפח, מכובד לכבוד שבת. ויום אחד היה לו זה לכן עשיר גוי, אמרו לו החוזים הכוכבים לאותו עשיר גוי, אתה יודע, אומרים בכוכבים שכל העושר שלך יעבור ליוסף, כל העושר יעבור ליוסף. עכשיו הם היו מאמינים מאוד בכוכבים, עודם זקים ככה, זה היה את כל ההשתדלויות, הלך מחר את כל הכסים שלו, היה לו נדלן, היה לו פה דירה פה, ובית פה, ופה בני ביתך, ופה תעשה ככה, וכל נפט, הכל מחם, לקח יהלום הכי יקר שיש בעולם. שם אותו בכובע, עובר על הנהר, עובר את הגמרא בהרוח, עיף את הכובע. איפה נמצא את היהלום הזה? הדג בלע אותו. דאגו את הדג הזה. אומרת הגמרא, מי יקנה כזה דג יקר? הוא זה רק יוסף מוקיר שבת. זה כבר בצהריים דאגו, הוא כבר קנה בבוקר. לא עושה חשבון. תביא. אומרת הגמרא, פתח, מצא שם יהלום. מצא שם, זה מה שאומרת גמרא, לבוא עליי ואני פורע. מסבירים המפרשים, יוסף מוקיר שבת, זאת אומרת שהוא זכה, הוא זכה לעושר בגלל שהגמרא הבטיחה. ולא רק זה, אותו גוי, שהגוי הזה
שמר על העושר שלו, דווקא השמירה הזאת הביאה את הישועה ליוסף. איזה מוסר גדול, כל אורך הדרך, תדעו לכם, כל החיים שלנו, אנחנו הרבה פעמים משתדלים בכל מיני דברים. להשתדל זה דבר טוב, זה רצון השם יתברך. זה הציווי של השם יתברך, ההשתדלות. אבל איפה האדם נתפס? באמונה, בביטחון. ההשתדלות זה מקעקע את האמונה ומקעקע את הביטחון. לכן אדם שמשתדל, למה גמרא אומרת, גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים. למה? לא עדיף ללמוד תורה כל היום? מה זה, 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 זה לא דבר יותר גדול? אדם שנהנה מיגיע כפיו, הוא עובד, הוא תורח, אבל הוא מבין שזה הכל הוא, זה הכל השם יתברך, וזה הקושי. הקושי זה להבדיל בין הדבר הגשמי לבין הדבר הרוחני. זה קשה מאוד. יש אנשים, תראו אותם, יש להם אמונה בשם יתברך, לא זזים, זה מצוין. אבל, אבל, אבל בוא תראה, בוא תעבוד, בוא תתרח, בוא תפרנס, בוא תעשה איזה, איזה, איזה פעולה טובה, ואתה תבין שזה רק השם. לא נגיד, לא נגיד, אני אומר את זה כל הזמן, זה לחיות את הדברים האלו. כי מה שכתוב שאדם זוכה לישועה, ואדם, ואדם, או משהו מהרמחל, שאפילו בגיהנום יוציא אותו מהדבר הזה, זה רק אם האדם כל הזמן מכניס איזה יום-יום, שזה הכל השם דברה, זה הכל אבל אבנים, זה לא הם, זה לא הערבים, זה לא החמאס, זה לא הממשלה, זה לא זה, זה לא הטעות של הצבא. כל הזמן צריך לזכור את הדברים האלו. אנחנו חיים בעולם של כפירה, שכל פעולה ופעולה אנחנו משייכים את זה לטבע. משייכים את זה לטבע, הנה הם עשו, ופה עשו, ופה. זה קשה מאוד, זה קשה, זה קשה. לכן זה אחד הדברים הקשים. אדם יותר קל לו לשמור שבת, יותר קל לו לקיים מצוות, יותר קל לקום באמצע הלילה, תיקון חצות, זה יותר, בהרבה יותר קל. כי זה, זה כל הבחינות האלו, זה בחינות שאדם עושה בגוף. אבל לקחת את הלב ואת האמונה ולשעבד אותו לשם יתברך, זה דבר חדש. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף, אותו מלך חדש אמר, אני הולך להביא משהו חדש בעולם, אני עכשיו הולך להראות לכם, אני הולך ככה, אני הולך ככה, אני הולך ככה. הוא לא הכיר את הסיפור של יוסף, הוא לא הכיר איך השם יתברך מנהיג את העולם שלו בצורה כזאת, זה היה חסר לו. וזה אומר, וזה כתוב בספרים, שכיוון שהתורה שלנו זה לא ספר היסטוריה, התורה שלנו היא תורה נצחית, היא תורה נצחית, לכן צריך ללמוד מהדברים האלו. ראיתי בשם אדמו"ר מחב"ד, שהשם יתברך, השם יתברך נתן בלב של פרעו לזרוק את כל התינוקות ליאור. למה דווקא ליאור? אם הוא רוצה להמית אותם, חסר איך להמית אותם? מה יש ביאור? מהרב, היאור זה הסמל של עבודה זרה, סמל של כוחי, סמל של עוצם ידי. אתם יודעים, במצרים אין גשמים, הם רק הנילוס, זה מה שמשקיע אותם, היאור. לכן כל הטבע הוא נכנס ביאור. פרעו, הוא רצה לקחת את ילדי ישראל ולהשכיח מהם, או להטביע בהם את הטבע, להטביע שכל העולם הזה הוא טבע. הטביע אותם ביאור, שזה סמל של החושך, סמל של הטבע. פרעו היה פיקח, רבותיי, היה פיקח. זה נקרא גלות מצרים. תמיד אני אומר, כל פעם מזכירים, אני השם אשר עושה אתכם מארץ מצרים, מזכירים את יד מצרים בקידוש, במצוות ציצית, בכל המצוות מזכירים, בתפילין, מה יש ביציאת מצרים? ידעי, כבר יצאנו ממצרים. אומרים המפרשים, יציאת מצרים זה כל יום ויום, כל יום ויום יש לאדם מצרים, יש לאדם איזה כוחות שמתעתעים באדם, יש כוחות שנושפים בעורף של האדם, לא נותנים לאדם להתקדם. הם מתסכלים אותו, מכניסים בו כפירה, חוסר אמונה, מה יהיה איתך, תראה לו את לך אתה פה, וככה וככה. יש דברים שכל הזמן מתעתעים באדם, כל הזמן אדם נחשף אליהם, נחשף לדברים האלו, וזו מלחמה קשה, זו מלחמה, אחד המלחמות הקשות ביותר, זה לצאת מגלות מצרים, ביציאת מצרים, לצאת במצרים.
באלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, אומרים המפרשים, תראה עם ישראל, כמה שהיו בתוך מצרים בממתק שערי טומאה, אבל תדע לך, רק השמות שלהם היו, רק השמות של המצרים היו במצרים, הם באמת, הם היו, כאילו אדם מרגיש, אדם עושה עבירה, הרי עם ישראל ירדו בממתק שערי טומאה, אם אדם אומר, עשיתי עבירה, אני כבר לא שווה כלום, מה עשיתי, חטאתי, פגמתי בעוון הזה, ובעוון הזה, ובעוון הזה, תדע לך, מה שאתה פוגם זה רק בדבר החיצוני, בשם. השמות יורדים מצרימה, אבל הנשמה של היהודית לעולם לא תיפגע. לעולם הנשמה לא תיפגע, כי זה חלק של השם מדברה, חלק אלוקה ממעל. אנחנו נמצאים בתקופה הכי הכי יקרה, זה השובבים. הרבה שואלים, תראה, מה זה שובבים? שובבים, אדם עושה תיקון על העוונות, עשה, היה עם חילול שבת, היה חשלום עם אישה, עם אישה לא תנועה, הסתכל במקומות לא טובים. תראו, רבנו הרי, כמה תיקונים יש לו על כל דבר ודבר. מה, משמע תיקונים? הרי אתה אמרת, יש מישהו חוזר בתשובה, תיקון נמחל לו. אז מה, מה, מה זה הדברים האלו? למה אדם צריך תיקונים? מה, זה הצום הזה, זה עבירה כזאת, 300 עניות, זה 400, זה 700, זה 200, זה 80, מה זה הדברים האלו? אדם צריך להבין שוודאי שאדם שחוזר בתשובה, אז נפתח לו דף חדש, זה ודאי, זה אין ספק. אבל הגמרא אומרת, יש עבירות שהן מאוד חמורות. יש אדם, ביטל מצווה תעשה, לא הניח תפילין. זה חמור מאוד. ברגע שאדם חוזר בתשובה, נמחה לו. לא שם עליו ציצית. אמרו מאוד, ביטל מצוות עשה, זה חזר בתשובה נמחה לו, זה דבר טוב. יש דברים שיותר חמורים, אלו חייבי להבין, לאו זה הרבה הרבה יותר חמור מעשה. אכל נבלות רפות, אוכל בשר, יש לו ספק. אני יודע, גוש כזה, יום שלנו את הירקו שגוש כתיף, אבל בזמנם, או גם מי שקונה פטרוזיליה, כוסברה, ירקות האלה שלא גוש כתיב, זה מלא תולעים, מלא תולעים. מי יכול להתיר דבר כזה? איך אדם אוכל דבר כזה? מי מתיר לאכול דבר כזה? לא, הוא אומר, אני לא רואה את התולעים. לא רואה ואוכל, ואוכל ואוכל. כל תולעת, חמישה לבין. זה, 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 זה חמור. אז אדם שעובר עליו, זה עוון, עוון בהרבה יותר חמור. זה לא מספיק שיחזור בתשובה, זה צריך יום הכיפורים. יום הכיפורים, הוא צם 24 שעות. בוכה, מתוודא, אומר השם דברה, אני רואה שאתה מתוודא, יאללה, מוחה לך. אלו חייבי להבין, זה יום הכיפורים, יש עבירות יותר חמורות. יש עבירות, לא רק חייבי להבין, זה חייבי קריטות. חס ושלום, אדם לא שומר טהרת המשפחה, לא שומר טהרת המשפחה, זה חיוב כרת בר מינן. חיוב כרת, כמה כואב שאנשים לא יודעים מה הדבר הזה. לא, מה מקווה, זה לא מנוכלר, זה לא נקי, זה לא ככה. כמה צריך, צריך, צריך. זה על היבט של החיים. או אם אדם לא שומר שבת, או אם אדם, אני יודע, כל מיני דברים חמורים, או אדם חטא בפגם הברית, אלו עבירות שלא מספיק, זה לא רק חייבי לוין, זה חייבי קריטות. אדם שלא שומר שבת, זה חייבי סקילה. אדם ש... זה אומר את הגמרא, זה תשובה, זה נפלא, יום הכיפורים זה בסדר, אבל אמור לעבור על האדם איסורים. יש אדם שרוצה איסורים, מי רוצה איסורים? אדם לא מרגיש טוב קצת, אומר כל הכסף לא שווה, הכי הבריאות. איסורים זה, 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 זה קשה מאוד. יש איסורים שהם קלים. כל דבר זה איסורים. אם אדם מחפש משהו, איזה מספר טלפון, מחפש לא מוצא אותו. אם אדם מכניס היד לכיס, לא מוצא מה שהוא רצה. אם אדם מחפש את הפלאפון שלו, זה איסורים, בסדר. אבל לפעמים שעבירות קשות, זה איסורים יותר קשים. כדי למנוע את הדברים האלו, בא רבנו הרי ואמר, תראה, אם אדם רוצה למנוע את הדברים האלו, עושה את התיקונים האלו. ומה התיקונים? תעצו 400 עניות. תודה רבה. מה זה, מה זה, זה? נפל פיתה בבירה. מה, מה, מי יכול לעצום 400 עניות? מי יכול לעצום? יום ועוד יום, בכל רצופים, ברצפות. מה זה, איך אפשר לדבר כזה? בא בן ישחי, אמר, אל תדאג. רבנו הרי אמר, 400 תעניות, תצאו יום אחד ותפדה אותם, נפדות את התעניות האלו. שובבים זה מתנה.
אנשים חושבים שובבים, אוי, כפרת עוונו, מתחיל שובבים, אחד אומר לי, מה? התקשר אליי מישהו, אמר לי, תשמע, רב, הייתי באיזה מסעדה, הייתי בטוח שקשרה, בסוף התברר שלא קשרה, תיתן לי תיקון. טוב, עשיתי תיקון לפי בן איש חי, כך וכך צורות, כך וזה וזה. אמרו, לא, הרב, זה קשה עליי הדבר הזה, מה זה, מה, אין לך זה משהו ככה, משהו בקומבינה, משהו... מה זה דברים אלו? מה זה דברים אלו? זה דברים חמורים, אדם צריך לדעת שהוא צריך להיות זך ונקי, כל הזמן נקי. אלף פעם תודה רבה לרבנו הארי שגילה את זה, אלף פעם תודה רבה לבן איש חי, שאמר לך, אל תצוב, רק תפדה את הדברים האלו, תפדה, תפדה. זה נקרא, רבותיי, זה תיקון. הימים האלו ימים גדולים מאוד, ימים גדולים מאוד מאוד מאוד. ותראו איזה פלא גדול, דווקא בימים האלו, שעם ישראל יוצא לגלות, יורד למצרים, לכאורה מתקלקלים שם עם ישראל. מסכנים, רודים בהם, הגמרא אומרת שהגיעו עד ממתק שערי תומה. איך יכול להיות שהשם יתברך הוריד אותה למצרים? למה הוריד אותה למצרים? אומר רבנו ארי, הוא רצה לתקן את חטא אדם הראשון. אדם הראשון פגם. 130 שנה היה פירוש משתו, פגם. כל הניצוצות האלו, איפה ירדו? ירדו למצרים. היינו צריכים לברר את הניצוצות משם. מה עשה השם יתברך? יאללה, כל העם ישראל יורדים למצרים. מה יורדים למצרים? הם הולכים לתקן תיקונים, והם מקלקלים בדרך. הם מקלקלים. במצרים יש שם התורה, במצרים אפשר לשמור על העיניים, יש שם הקדושה. מה יש במצרים? מי למה התורה שם? כל מה רק עובדים ועובדים ועובדים. מהם תשע שערי טומאה. מי רבותינו להגיד לך, תדע לך, האם אדם חושב שהוא... לפעמים הקלקול זה התיקון הכי גדול. לפעמים החושך שאדם נמצא, זה התיקון. זה התיקון. מאיפה אני יודע את זה? תראה, יש אור החיים הקדוש. על הפסוק, והיא כל נפש יוצאי ירח יעקב, 70 נפש. שואל אור החיים, מה זה והיא כל נפש? והיא כל נפשות. מה זה כל נפש? אומר אור החיים הקדוש, ללמד אותך שכל ה-70, כל הבנים, של יעקב אבינו כמו נפש אחד, היה להם אותה רמה רוחנית. אומר אור החיים הקדוש, איך יכול להיות שכולם אותה רמה רוחנית? זה יוסף היה במצרים. היה לו זמן לפתוח גמרא? היה לו זמן לקבוע עדים מהתורה? היה בבית האסורים, יכול ללמוד שם התורה? היה מלך במצרים? מישהו בכלל, איך יכול להיות שהיה לו מעלה כמו יהודה, כמו ראובן? אלו יושבים, עוסקים, לומדים תורה עם אבא שלהם, עם יעקב אבינו. איך יכול להיות דבר כזה? שיוסף הצדיק, יש לו מעלה כמו ראובן, שמעון, לוי, אומר אור החיים הקדוש, כל אחד, לפי שורש הנשמה שלו, כל אחד, לכל יהודי, יש תיקון. כל אחד יש לו מסלול מהשם יתברך. לכל אדם יועד לו מסלול, הוא אמור לעבור מסלול מסוים. ואם אתה עושה את המסלול כמו שצריך, יש לך מעלה בדיוק כמו של אותו אחד. אתה רואה אותו יושב ולומד תורה, למה אני עובד? למה אני צריך לעבוד מהבוקר עד הערב? למה אני צריך לעשות ככה? למה זה יש לו אישה כזאת? למה זה יש לו ילדים כאלו? למה יש לו איסורים כאלו? אומר החיים הקדוש, כולם, כל מי שעושה את הייעוד שלו, אצל השם יתברך, זה נקרא כל נפש. יש כולם, אותה רמה רוחנית. למה? כי אתה עושה את הייעוד שלך. אז אדם יכול להבין. הרבה פעמים שואלים אותי אנשים, רב, אני כעסן, אני עצבני, אני לא מצליח להשתלט, הלוואי אם הייתי כמו זה, הלוואי אם הייתי נולד בבני ברק, הוא אומר לי, הלוואי אם הייתי ככה, אדוני, השם יתברך שם אותך לפי שורש הנשמה שלך. הוא הביא לך את הכעס הזה, כי זה התיקון שלך. הביא לך את האישה הזאת, כי זה הייעוד שלך. הביא לך את הילדים האלו, כי בשביל זה באת לעולם. הילדים האלו, בשביל זה אדם בא לעולם. ואדם בא אומר לי, איזה נחס, איזה ילדים יש לי. אני שומע את זה. שומע את זה, כפרת עוונות, איזה ילד יש לי, ואיזה ככה יש לי, וזה יצא לפה, וזה יצא לפה. אדוני, זה בדיוק הייעוד שלך, וזה השליחות שלך.
ואם אתה רואה שהילדה קצת פתוחה, תדע לך שאתה מצווה לחנך אותה ולרומם אותה ולעדן אותה, ואם אתה רואה שהוא עצבני יותר, זה התיקון. אנשים בורחים מהדברים האלו, קל לנו לברוח מהדברים הקשים. טוב, בוא נברח למקום אחר, איפה שקל לי, אני אקרא תהילים, אני אעשה ככה. לא, לא, איפה שקשה לך, תדע לך שם אתה נמצא. עם ישראל הולך יורד למצרים, למקום של תינופת, של עבודה זרה, של עריות. יוסף יורד למצרים, איך השם מתברך מסכים שיוסף יורד למצרים? יוסף, בחיר השבטים, ירד למצרים. איפה השגחה הפרטית של השם מתברך? לא, השם מתברך היה צריך לשמור עליו, שלא ירד למצרים, לשמור עליו, שלא ירד בערבת הארץ. איך השם מתברך? תדע לך, יוסף, שתרד לשם, לשמור על עצמך. אי, לא למדת תורה. אי, היה לך קשה. חשדו בך בבית האסורים 12 שנה. בית האסורים זה מקום שאתה לא יכול להזכיר שם השם. הוא בירה שם בורא פרי העץ, הוא יכול לברך על המאכל. הכל היה מטונף, מטונף, ריחות רעים. זה הייעוד שלך. זה הייעוד, רבותיי. זה מה שאומר החיים הקדוש. אדם ידע לו מה חובתו, מה חובתו של האדם בעולם. למה אדם בא לעולם? למה אדם בא לעולם, רבותיי? למה? למה? ראיתי פעם איזה אדם שיכול להגיד לך שהוא מאושר, ואדם הזה איזה כיף לו, איזה החיים הולכים ככה, הכל חלק, הכל זה. אני לא מכיר אנשים כאלו, לא מכיר. אם זה בפרנסה, זה בא בקדוש, זה בא בחביתו, זה הולך לככה, זה ככה. כל הזמן סביב, סביב, סביב. אבל זה מה שעושה את הערה. ראיתי בשם מפרשים. עם ישראל היו 210 שנים במצרים. שומע דביר, 210 שנים במצרים. מתי נזכר השם לגאול אותם? ויאנחו בני ישראל, שבני ישראל יתחילו לצעוק. די נמאס להם, אז ותר שבעתם. האם אדם נמצא במצרים, אדם לא הולך לו, לא טוב לו בבית, לא טוב לו עם האישה, לא טוב לו בעבודה, בפרנסה, עם השכנים. אדם מתרגל, אדם מתרגל לדברים הלא טובים, הוא לא מנסה לשנות אותם. הוא לא מנסה לשנות את הדברים הלא טובים. אלו הילדים, אלו השכנים, זה העבודה, זה הבעיות, יאללה, בוא נשרוד, בוא נשרוד, בוא נשרוד. הוא יכול לחיות 20, 30, 40 שנה, והוא חי לא לפי רצון השם יתברך. הוא לא חי לפי רצון השם יתברך. ויחי יעקב בארץ מצרים, אדם צריך לחיות. גם במצרים אדם צריך לחפש חיות, אדם צריך לחפש את האור שבכל דבר, את האור, לא להתייאש, לשנות דברים. מה זה אישה אומרת לי? לתקן בצורה הנכונה. כן. נכון, אבל אני מתכוון לסוגי אנשים שהם התייאשו, הם התייאשו, הם לא אומרים שהם מיואשים, אבל הם זורמים בחיים. שגרה, שגרה. זה השגרה. זה הדבר הכי גרוע, וזו הכללה הכי גדולה שכתובה בתורה. תראה, השם יתברך נתן לנו פעם בשבוע שבת, צא מהשגרה. פעם בכמה זמן חג, צא מהשגרה. תומות, צאו מהשגרה. סובבים, זה הכל כדי שהאדם לא ייכנס לשגרה. כתוב בגמרא, אם אדם היה מגיע לבית המקדש, היה בא מהכיוון הזה, צא מכיוון אחר. לא מאותו כיוון שבא אתה תצא. למה? כבר התרגלת לדרך הזאת. כמה, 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 כמה השם יתברך רוצה שיהיה טוב. אני אמרתי שהשם יתברך ברא את האדם הראשון, הוא ברא את כל עצי המאכל. אמר לו, בני, אתה יכול לאכול מכל פירות האילן, חוץ מעץ אחד. איזה עץ? עץ הדעת, אל תאכל. אבל תאכל מכל המשמשים והפרסקים והגויה והודבן, הכל תאכל. אז למה? אז מה זה הדבר הזה? מה זה חוכמה? בשביל מה אתה בורא את זה? אתה בורא ואתה אומר לי, אל תאכל? אמרתי להם, השיעור, יש לי, אני אוהב שוקולד, מה לעשות? אבל זה לא בריא לאכול שוקולד, יש לי אברך כל יום, מביא לי חצי חפיסת שוקולד. הוא אומר, אתה אוהב שוקולד, תיקח. ואני נלחם כל הזמן עם עצמי, שהוא מביא את זה, אני אומר, אני לא נוגע בזה, גמרנו. דקה, דקה אחרי עובר, אני מקרב את זה לפה, ולא נוגע. שתי דקות, פותח, אני מתחיל לאכול. טבע האדם להימשך. נכון. אז שהחלטתי, אמרתי, שמע, זה
איך שהוא מביא לי את זה, אני מביא לאברך אחר, בוא תאכל את זה, אל תעזוב אותי. מה אני מתכוון להגיד? אדם לא יביא את עצמו, אברהם, לניסיון. הניסיון זה מאוד קשה. לא להגיע לידי ניסיון. אז אדם הראשון אומר לו, השם יתברך, אני בורא, אני בראתי את זה, בראתי עץ הדעת ואל תאכל. למה אתה מביא אותי לניסיון, ריבונו של עולם? אתה לא רוצה שאני אוכל, אין בעיה, אל תברא את זה. אתה לא יכול לברוא, ואני קם בבוקר ורואה איזה עץ יפה, איזה עלים יפים, לא, אל תאכל אותו. מה המסר בדבר הזה? יפה, אז פירוש אחד, כמו שאתה אומר, זה מה שאומרים המקובלים, אדם מקבל שכר בעולם הזה על קושי, על עמל, על הגיעה, לא על דברים קלים. אדם מקבל שכר אם קשה לו לבוא לשיעור תורה, והוא מגיע לשיעור תורה. זה קשה. אני רוצה לישון, אני עייף, אשתי אמרה לי ככה, עוד פעם ללכת, ומה ככה, זה קשה, אתה מקבל שכר פי מאה, פי מאה. יש אחד שמגיע מלמעלה מקומה שמונה לפה, מסיקה, השכר, אבל ודאי לא כמו השכר כמו של מושיקו, ולא כמו שלו, ולא כמו שלו, וזה ודאי. השם יתברך ומודד שכר לפי עמל ויגיעה. זה דבר ראשון, תדע לך. אתה רוצה שכר בעולם הזה, הנה, זה אל תאכל. כל יום תראה את הדבר הזה, וזה אל תאכל. ותקום בבוקר, תעשה ככה, ואתה רוצה לאכול, תברך, וזה החנות לא קשרה, וזה תבוא, כל הזמן קשה. על זה האדם מקבל שכר. יש דבר יותר טוב מזה. השם יתברך, רוצה, תהיה לנו טוב. תהיה לנו טוב. אם אדם נכנס לשגרה מסוימת, אין לו טוב. אין לו סיפוק משום דבר. אדם יש לו סיפוק אם אדם מתמודד. סיפוק. יש לו שמחה, אדם רוצה דבר והוא כובש אותו. יש לי יעד מסוים, אני אכבוש אותו, יש לי סיפוק, יש לי שמחה. אם אני לא מכתיב לעצמי יעדים, אני לא, אין לי הנאה, אין לי שמחה, אין לי סיפוק. השם יתברך, כזה טוב וכזה מטיב, הוא רוצה שאתה תתמודד, שיהיה לך טוב בעולם הזה. לא מדבר על העולם הבא, על העולם הזה, כל הזמן אתה להתמודד, זה מביא שמחה לאדם. איך אומרת הגמרא? לעולם ירגיז אדם יצר הטוב, על יצר הרע. מה זה ירגיז? עשה מלחמה. המלחמה, למה מלחמה? מה, לא, שלום? עושה שלום מרומה, זה לא עדיף שלום, למה מלחמה? למה כל מה אדם צריך להתווכח בין יצר הטוב לבין יצר הרע? למה? למה? הגמרא אומרת לעולם, מה זה הדבר הזה? אם אתה לא מתמודד, אתה נכנס לשגרה. לשגרה לא טובה. לא יהיה לך כיף בעבודת השם יתברך. לא יהיה לך כיף בבית עם אשתך. השגרה, אתה יוצא בבוקר לעבודה, אתה חוזר בערב. יוצאת ככה, זה מה שגם אמרתי היום לאחד הברכים, צאו, תמנפו את החיים שלכם, תבואו ביחד, לא כל הזמן יהיה יום רודף יום, יום רודף יום, יום רודף יום, רק לסמן וי, לסמן וי, זה לא חיים אמיתיים, זה לא רצון השם יתברך. אדם צריך לחיות גם מרגושים, כל החגים שלנו, והשבתות, והמועדים, וכל מיני אירועים שהשם יתברך נותן לנו, זה כדי שאדם לא ייכנס, לא ישנתי, לא ייכנס לרוטינה של החיים, כי זה אדם, זה אדם מנסה שמחת חיים. גם אדם דתי. נכון, בשביל זה אסור לך להתרגל לאותה צורת תפילה, כל הזמן אתה צריך לחדש בתפילה, כל הזמן אתה צריך לסמוך בתפילה. זה ודאי, זה המעלה של האדם. אומרת הגמרא, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע, כל הזמן תתמודד, תילחם, זה לטובתך. אני רואה אנשים הולכים מחדר כושר, מרמים, מורדים, משקלות, וואי, וואי, וואי. אלו, תגיד לי, אתה מתעייף, אתה מקבל כסף? תלם כסף, הוא אומר לי. למה אתה מתעייף? מה, אתה נורמלי? אני הפעם הייתי בחדר, אני לקחתי תלמיד. איזה כוח, וואי. מזיע כמו לא יודע מה מזיע, דברים האלו.
הוא, הוא יש לו שכל יותר מאיתנו, הוא... זה ההתמודדות, זה נותן כוח, זה עושה שהשרירים לא יהיו חלשים, אדם לא... אתה לא מתמודד עם עצי הרע, העצי הרע בולע אותנו, בולע אותנו, כובש אותנו. זה טוב שיש עצי הרע, זה טוב שיש קושי, זה טוב שקשה להתפלל, זה טוב שקשה לבוא לשיעור תורה, זה טוב מאוד שקשה את הצדקה, זה מצוין שקשה, קל זה לא טוב. מה זה? אם אדם לא מצליח, אתה לא מצליח להתמודד עם יצר. מה יעשה? מה זה עול מחוץ? אתה רואה את השם ברך, אדם מכוון, עד ישמע ישראל, אתה נמצא בחושר, סוגר את העיניים שלו, ואורה רק את השם מתברך. וגם זה לא יעזור, אומרת הגמרה, יזכור את יום המיטה. שאלתי פעם, תעשה זה, ואם לא, ישר שיזכור את יום המיטה. ישר. חפץ חיים, הכהן. חיים, כל הקדושה שלו, פעם בכמה זמן היה בונה לעצמו איזה קבר, נכנס לתוך הקבר, אמר לתלמידים, שתי חסות, בבלוקים, כאן נשאר שם. חושר מיטה. הוא לא קצת ננשום. הוא לא הרב, מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זה הדברים האלה? אומר שהוא רוצה לזכור, אחרי 120, תשימו אותו במקום, שאף אחד בעולם לא יכול לעזור לו. לא מנהל הבנק, ולא חבר כנסת, ולא השר הזה, ולא הראש מועצה, ולא היועץ, ולא אף אחד בעולם, ולא האישה, אין, רק מי השם יתברך. איך הוא יכול לזכור את הדבר הזה? איך? הוא לא רוצה להיכנס לשגרה. אצלם. זה נועל נעליים, בלי שרוכים, רק כדי שלא יהיה לו ביטול תורה. עשה חשבון שאם הוא ישרוך שרוכים, זה בכל ימי חייו יכול להיות כמה שעות שני של ביטול תורה. כמה אנחנו מבטלים, כמה אדם רץ מפה לפה, אדם קונה את העיתון הזה, והעיתון הזה, והירחון הזה, וזה, וכל... שבת, כמה סוגים. אף שלא נפספס כתבה מפה, כתבה מפה, שחס ושלום, אחרי כל העיתונים, סרטונים, מדיה, כל זה, מי זה? זה מה שעשה פרעו. מה עשה פרעו? כל הזמן עביד אותם, רק אל תחשבו. אל תעשו עבירות. לא לחשוב, לא לחשוב, שום דבר. את השגרה, עקרו את... זה רבות. עורר, צריך להתעורר, שעדת לשיעור תורה, השיעור תורה הזה חוץ מהשכר, לימוד תורה, נותן לו אינדיקציה, מעיר אותו, זורק אותו, יש לו הסתכלות אחרת לחיים. מישהו שאל פעם, למה אדם צריך להתפלל שלוש תפילות כל יום, לא דבר שחרית, מנחה וערבית, לח לנו, רפאנו, ברך עלינו, אותו דבר בדיוק, טוב, אני אמרתי בבוקר, לא, גם הצהריים, לא, גם בערב, מה זה? כל כמה שעות? ודאי. כי אדם חי בעולם רע. אדם כמה שעות בלי להתחבר לשם יתברך, בלי החמצן, זה אסון. זה כמו אדם תוציא ממנו תנחום, את המכונה של הנשמה, אז הוא יכול שעה, שעתיים, שלוש, חייב לנשים אותו. זה התורה, זה המצוות. וזה בדיוק, זה עם ישראל. עם ישראל בלי התורה, בלי המתון, לא שווה כלום. אנשים דבר נתנו את הדברים האלה, לכן כולם תתפלל, תתפלל, תמחובר, תעשה ככה, תעשה ככה, ברוך הבא, תעשה ככה, ותעשה ככה, ותעשה ככה. זה הדברים האלו, רבותיי, זה בשביל מה זה נוצר? זה נוצר שהאדם יהיה מחובר עם השם יתברך, ברמה חבריו ושסה גידיו. כי זה התכלית, התכלית זה להיות כמו תינוק, כמו חבל של הטבור, שמפה הוא ניזון, אותו דבר האדם צריך להרגיש כל הזמן, שהשם יתברך הוא הזן, הוא המפרנס, אם הוא קיבל סכום כסף, שהשם יתברך רצה שהוא קיבל את הסכום כסף הזה, נקודה.
אם היה לו איזו הצעת עבודה והוא לא הצליח לקבל אותה, ידע לו שהשם יתברך לא רצה שקבל את העבודה הזאת. זה לא בגלל שהוא אמר משהו לא טוב, או באמר משהו ברעיון לא טוב, או חבל שאני אמרתי ככה, או אם הייתי אומר ככה, והייתי עושה ככה. הבל הבלים, רבותיי, הבל הבלים. הכל שקר וחזב. מהרמב"ן, הגזרה היא האמת, והחריצות זה השקר. מה שנגזר על האדם, זה נגזר על האדם. אדם יעשה השתדלויות, זה נפלא, זה טוב. אבל לדע לו, לא יתלה, לא יתלה בזה שום דבר, שום דבר לא יתלה. תעשה דברים שמעונים לפעמים. שבת. אתה יודע כמה מדרגות יש בשמירת שבת? כמה מעלות יש בשמירת שבת? זה לא רק אסור להדליק סיגריה, מצית, לנסוע ברכב. זה הרבה דברים יש בזה. זאת אומרת שבת. אבל מה עם ההכנות לשבת? מה עם המקווה לשבת? אתה יודע כמה מקווה עושה טוב לנשמה? אנשים יודעים מה זה מקווה. אפילו גוי, כתוב בספרים, גוי. גוי. שיעשה ברית מילה, אם הוא לא טבל, ישר גוי. אז אם מקווה יכול לעלות אדם בדרגת גוי ליהודי, לאחד, איך מקווה יכול לשנות את האדם? ככה, ומחר, כל הזמן אדם, כל הזמן, אדם דוחה דברים, איך אומרת הגמרא, אמר עליהם השם יתברך לעם ישראל, אם אתם מקבלים את התורה, מוטב, ואם לא, שם תהא קבורתכם. שואלים רבותינו שם, תגיד, פה תהא קבורתכם. מה זה שם? אז זה הקבורה של האדם. זה מתחיל משהו ילד. הוא לא מקשיב בשיעור, טוב, אני אקשיב. טוב, אני בלי נדר, בשליש הבא אני אלמד יותר טוב. טוב, המבחן הבא אני אעשה, טוב, בכיתה ה' אני אלמד יותר טוב, כיתה ז', כיתה ה', ודוחה, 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 רבותיי. זה הקבורה של האדם, חוסר התעוררות. אדם יודע בדיוק באיזה מצב הוא נמצא. אדם יודע שהוא צריך להשתנות. יש פה אחד שחושב שהוא לא צריך להשתנות, אין. אין אחד כזה. וכולנו, ואם אנחנו נשתנה בזמן, בני נדר. את האלה שמטרימים, בני נדר לך, בני נדר. כמה תורים, בני נדר. מה זה בני נדר? בוא תקבל קבלה, בוא תשתנה, בוא תגיד אני בעזרת השם דברה, מתחיל עכשיו לבוא לשיעורי תורה בימי החמישי. בוא תגיד את הדברים האלו. או, אני רוצה, ונכון, וזה נכון, בני נדר. רבותיי, כל הזמן, אתם צריכים להיות... כל הזמן לחשוף לשינוי, לצאת מהשגרה המטופשת הזאת. רחי, וכל הזמן לחיות, לקבל קבלות, בני נדר בעזרת השם יתברך, אני יותר, אדם צריך לעשות לו יעד בחיים, יעד בחיים, איך אני רוצה לראות את עצמי עוד שנה? איך אני רוצה לראות? יכול להיות דבר כזה שיהודי, לא יקבע את עם התורה, יכול להיות דבר כזה שיהודי יקום בבוקר, ילך ישר לעבודה, אחרי התפילה. יש כזה מציאות שאדם לא יקבע את עם התורה? תשאלו את האדם, קבעת את עם התורה, מה יגיד האדם? לא, הייתי פה ועשיתי פה, לא. זה בדיוק שאדם צריך להתעורר. אלו הפרשיות האלו, פרשיות האמונה. אלו הפרשיות שמלמדות אותנו מה זה שהכל מושגח מלמעלה, שהכל מושגח. פרעו חושב, לזרוק את כולם ליאור, כדי שמושיען של ישראל יתבע, ודווקא אותו מושיען של ישראל גדל על הברכיים שלו. תלמד אותו לקח. אין כזה דבר, אתה תחשוב, תעשה ככה, הכל מדוד אצל בורא עולם. כל מדוד. זה מסופר, זה, אני אוהב לספר את הסיפור הזה. רבי זושה ורבי אלימלך, הם היו שני
קדושי עליון, רבי זושא ורבי אלימלך, הם היו עושים גלויות. אם אדם עושה עבירה, הוא חזר בתשובה. הפסוקים האלו מבינים שלעשות עבירה זה חמור מאוד. הם לא היו עושים עבירות, אבל עשו גלות לכפר על העבירות, שאולי, אולי באונס, אולי בשוגג, אולי של אנשים אחרים. אז מסופר של רבי זושא ורבי אלימלך, הם הגיעו יום אחד לאיזה פונדק, פונדק, ורצו לישון שם. נכנסו לישון ככה מאחרי התנור, והגיע שם גם אחר כך שיקורים גויים, קלים לרקוד, לרקוד, לרקוד. אתם רואים את רבי זושא, הוא היה חיצון ככה, חיצוני, ישן. הוא אומר, זה יהודי, יהודו, בוא, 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 תעיר אותו, יאללה, תעיר אותו מסכן. תתחיל לרקוד, לרקוד איתו, תתן לו, לחוף אותו מפה. תתן לו עליו ליצנות, רבי זושא, הכל בדומיה, בשתיקה. עוקדים אותו רבע שעה, מסכן אחרי רבע שעה, ברח להם, נכנס לישון. איפה נעלם? איך, או, יאללה, הביאו אותו עוד פעם. עוד רבע שעה, עוד חצי שעה. טוב, פקח, שחררו אותו עוד פעם הלך. פעם שלישית. כן, אומר רבי אלימלך לרבי זושא, תראה, אני יושן פנימה. אתה יושן חיצוני, לא נעים שרק אותך, לך מרביצים, מרקידים אותך. בוא נתחלף. אני יותר חיצוני, ואתה יושב פנימה. תודה רבה, אחי יקר, רבי זושא אומר תודה רבה. נכנס רבי זושא פנימה. המלך התחיל לישון. עוד פעם אחרי רבע שעה, באים הגויים. יאללה, באים לקחת החיצוני. לא, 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 רגע, זה המסכן, זה החיצוני הזה כבר. זה כבר עוד פעמים, בוא נקחת הפנימי. תקחו אותו עוד פעם רבי זושא. רבי למלך, זושא, מה שנגזר עליך, כל דבר לא יעזור. כל דבר לא יעזור, מה שנגזר על האדם. כמה זה הדברים האלו, אדם צריך לדעת. נכון, איך אדם יכול לשנות דברים? איך אדם, זה בדיוק אני רוצה, איך אדם יכול לשנות דברים? רוצה פרנס. תחשוב, על בשורש, מה השורש לפרנסה? השורש. יש שורשים בכל דבר. את האישה, אומרת גמרא, מי שמכבד את האישה, זוכה לעושר, מעשרות, שירת שבת. כל הדברים האלו, רבותיי, אדם צריך לעשות אותם. אומר החפץ חיים, שני ברורה אומר, אם אדם יעשה מעשרות, אם אדם יעשה נטילת ידיים, אין מצב שלא יהיה לו פרנסה. דבר כזה. ואם קרה דבר כזה, ידוע שיש לו איזה חטא שמעכב את זה. צריך לבדוק מה החטא. אבל זה דבר ברור. דבר סגולי. דבר אמיתי. אנחנו עוזבים את האמת ומתעסקים בכל מיני דברים. כל מיני דברים חיצוניים. ובתפילה. מתקשרים אליי. והילד שלו ככה, והילדה ככה, וזה. ככה, ואין לו יום, ואין לו לילה, והבא של העצמני. תפילה, ניסיתי. אין תשובה, אבל ניסיתי. לא כבוד הרב. אדם צריך להתפלל, הרי בכוח תפילה לשנות הרבה דברים. לא תפילה לצאת ידי חובה, להגיד לפללתי. זה תפילה מעומק הלב, להבין שרק השם יתברר יכול לפתור את הבעיה הזאת, רק הוא יכול לפתור את הבעיה הזאת. שואת הגמרא, אדם צריך לשים נפשו בכפו, זה תפילה. תפילה זה לשים את הנפש בכף. מה זה נפש בכף? זאת אומרת שאין, אין, זה הכל זה אתה השם יתברך. אין לי שום דבר, אין לי שום דבר. זה עבודה כזאת. תשמע, האדם מקבל את הסיעתא דשמיא. אדם קשה לו בחיים, אם אדם לא הולך לו, אם אדם מתוסכל, אם האישה קשה, אם האישה עצבנית, זה מתברך, תגיד לו ריבונו של העולם, אני רוצה אישה רגועה, אישה שמחה, אני רוצה ילדים מחונכים, מתורבתים, אני רוצה, זה כדבר איש לרעהו, זה הדבר הכי גדול שיש לנו, תדעו לכם, יש לנו כוח אדיר, אנחנו לא משתמשים בכוח הזה, לגויים אין את הכוח שיש לעם ישראל. לנו יש את הכוח של התורה, של יראת שמיים, של הצדקה, של
זה שאדם מעביר אל המידות, זה הכוח של עם ישראל, זה הכוח שלנו רבותיי. בואו ננצל את הדברים האלו, אסור לנו להגיד, ייכנס לשעננות, טוב, אין מה לעשות, זה החיים, זו האישה, זה הילדים. לא, ויחי יעקב, לחיות, להביא שינוי, להביא שינוי. זה כתוב בבב, בוא אל פרעה, אומר השם מתברך, גם בכאב שלך, בכל מקום שאתה חושב שאני לא נמצא, אני נמצא שם. כל מתועד, כל ידוע, בדיוק אני יודע מה עובר עליך, מה הקשיים. אני יודע שאתה רוצה שהוא יחזיר לך את החוב, אני יודע. אני יודע שאתה רוצה שזה יהיה ככה, אני יודע. עליך. עליך מותר להתפלל, להתפלל וזהו זה. או שואל טוב, ומתי יבוא הישועה? וכמה זמן זה יקרה? האדם צריך לבטוח לא ברב, רק בשם יתברך. רק הרב כלי, הוא בסדר, הוא ברכה. אומרת הגמרא, אדם שיש לו חולה בתור בתור, אדם שרוצה ישועה ילך לרב, ילך לחכם ויתברך, בסדר גמור. אבל לא לתלות את הכל בדבר הזה, להיות מחובר לשם יתברך, להחזיר, לבקש מהשם יתברך את הישועה. יום עם ישראל נמצא במצב, אני אומר זה כל הזמן, התרגלנו, 100 חיילים, כמה פצועים, אלפי חיילים פצועים רבותיי, מאות משפחות מרוסקות, לא מדבר משפחות, נפלה עליי משפחה אחת, הקהילה שלי, הם היו בדרום, עכשיו בבית מלון, נמאס להם כבר 3 חודשים פה, איזה קלקונים יש בבתי מלון, ילדים מתלמודי תורה, מישיבות, הם חשופים לכל מיני דברים, כמה פירוקי בתים בבתי מלון, אנחנו לא שומעים את הדברים האלו, כל אחד בבית שלו הכל טוב, אתם יודעים איך עם ישראל נמצא בעת צרה, עם ישראל בעת צרה הוא נמצא, בצפון בעיות, בדרום בעיות, מנהרות בכל מקום, יש מקום, יש בכלל אדם יכול להיות רגוע, אדם יכול להיות שלב, אדם יכול להגיד הכל בסדר, איפה התפילות של עם ישראל? ברוך השם זכינו שבכולל שלנו, אתה מזכיר אותנו, ובכולל שלנו כל יום חמישי צמים, צמים בשביל החיילים, כל יום חמישי אברכים שלנו צמים, ומעטים בתורה, אבל בשביל עם ישראל, אדם יכול להיות שקט, אדם יכול לשענן, איך אדם יכול להגיד, טוב, בסדר, מה זה, מה זה בסדר? אין משפחה אחת, שהיא לא, שהיא, אלו בצפון בא ככה, בדרום ככה, אלו חיילים ככה. רואים שהשם ידבר מוליך אותנו לאיזה מבוי שהוא רוצה שעם ישראל יצעק. אומר לכם, עם ישראל הוא במצרים 210 שנה, השם ידבר לא חשב לגאול אותם, רק שהתחילו לצעוק, בתן שבעתם, אז אני אגאל אותם. כשקשה לאדם ואדם מתרגל לקושי, זה גרוע מאוד, גרוע. התרגענו לחיילים, פעילויים שמה, מסדירים שמה, אתם יודעים כמה עסקים מפורקים, אנשים שעמלו על עסקים מסכנים, הלך להם עסק לטמיון, כי בגלל שנמצאים בכל מיני מקומות. עם ישראל זה אחים שלנו, זה אחים שלנו, כל הזמן צריך לחשוב מה אני יכול לעשות. חלל, מה תקום חצות? התהילים, בליל בדרך לעבודה לחיילים. שאלנו, אחת השאלות ששואלים את האדם אחרי 120, אם לאכל את חברך, אתה אותו מלך, קוממת אותו, יש אנשים שיכולים לפגוע, פוגע בחבר שלו, פוגע באישה. אני לא מבין איך אנשים רבים, זוג רבים בכזה מצב. איך אנשים מפרקים בתים, בכזה מצב שעם ישראל כזה בצער, במקום להתאחד, במקום לחשוב מה אני יכול לפעול, במקום כל אחד יוותר לשני, כל אחד יוותר לשני, יוותר, בוא תיקח, בוא תיכנס, בוא תוכל, בוא תעשה. זה רבותיי, זה הדברים שהשם יתברך בדיוק עושה מעם ישראל. את האחדות. כמו כואב עכשיו שמתחילים לדבר כל מיני דברים, כל פעם מחלוקות, זה לברוח מהדברים האלו, לברוח, לברוח. חודשיים יש שקט של אחדות,
עכשיו זה הרפורמה הזו, וזה זה ככה, כל מיני, גם צריך לברר מה הדברים, אין להם שכל, אין להם טיפת שכל, טיפת שכל, אין התקשורת הזאת, טיפת שכל אין להם, רוצים לחלק, להפריד את העם, וכל מה שדברו רק דברים טובים, גם בחירות, מטופשים עושים בחירות, מה בחירות עכשיו, אין להם מה לעשות, מה עכשיו, יחכו אותו עוד חודשיים, לא, בחירות, כל הפוך, כל הפוך, פחות אנחנו נהיה, לא נדבר על שום יום, אין על שום יום, סנגוריה על עם ישראל, רק לדבר טוב, כמו תורה, לשקוד, זה הדברים שמגנים עלינו, רבותיי, מגנים, אין מה לעשות, אנחנו חייבים לחזק בתורה וביראת שמיים, כל הזמן, כל הזמן להתחזק, ורק זה מגן על עם ישראל. אני יודע שיש הרבה אנשים שהולכים לחיילים ועושים להם, מאכילים אותם, זה מצוין, ולהמשיך בדברים האלו. לא פחות חשוב להתחזק ברוחני. לא חשוב, לא פחות חשוב להגיד, אני מקבל עליי מצווה לשמירת עם ישראל, להצלחת עם ישראל, לקירוב הגאולה. לא פחות חשוב, רבותיי, הדברים האלו חשובים מאוד. חשובים מאוד, כי אין השם יתברך, העזרה שלו זה רק בזכותנו, תנו עוז לאלוקים, תן לו כוח, והשם יתברך יושיע אותנו, אתה לא נותן לו כוח כביכול, יתברך מפקיר אותנו, ראינו יום אחד בשמחת תורה, יתברך העלים, תלו איפה השם יתברך, איפה הוא, מה זה איפה, תראה, יום אחד בשיא היום הכי שמח שלו, יתברך כביכול, סגר את עיניו, תראה מה נהיה, כמה שעות סגרת, תראה כמה מאות, מאות חטופים, מאות חללים, איזה בלגן, זה מראה שכמה אנחנו שמורים, זה רק כדי לקבל תזכורת, כדי שנצא מהשגרה, כדי שלא נחשוב, הנה הכל בסדר, הנה ככה, אתה רואה שהיום העולם מבולבל, העולם מבולבל, אדם לא יודע כלום מה אלה דיום, תראו לכם, העולם הזה עומד להשתנות, השם יתברך, השתבח שמול העד, מכין אותנו לקראת הגאולה, בצפון, הכל משתנה, הכל משתנה. אין אמריקה, אין רוסיה, יש רק השם יתברך ועם ישראל. רק זה. זה הכל בכוח התורה, אווירת שמיים וקדושה. עוד יבוא המשיח, אתה לא יכול לחזור בתשובה אחר כך. יבוא המשיח, גמרנו. אני הולך לשיעור תורה. שיעור תורה זה עד שיבוא המשיח. רק גמרנו, אדם לא יכול להשתנות. דבר, אותו רמה רוחנית יישאר לנצח נצחים, על המצח שלו רשום כל העבירות שהוא עשה, הכל. יום אדם יכול למחוק את כל העבירות ברגע אחד בתשובה, דה, אני חוזר בתשובה, דה, אני מתחזק, דה, אני מתחזק, מה כמה זמן ככה, מה כמה, די בין אדם לחברו. לפעמים אדם לא שומר בין אדם לחברו, אדם יכול לפגוע בשני, לא התכוונתי, כן התכוונתי, הוא נפגע ממך. גם מה זה התכוונת, לא התכוונתי. לויתה, תחזיר בזמן. מה זה אתה מצער אותו? כל הזמן, כל הזמן אדם צריך לחשוב על כל הדברים כולם. לפגוע בבן אדם, זה אחד הדברים הכי יותר, זה אש. רב חיים שמולבת זה אש. אתה פוגע באישה, אתה פוגע בבעלה, זה אש. אש, יש אנשים לא מבינים. מה, הוא אומר לי, מה אמרתי לה בסך הכל? הוא מה אמרתי לה, והיא בוכה יומה ולילה. וגם הפוך אותה דבר. כל הזמן זה בגלל שאנחנו לא מכניסים את השם יתברך אליהם. פותרים בעיות לבד, זה לא, אז אני אסתדר, תכניס, כל פעולה תחשוב. ריבונו של עולם, אתה רוצה את הדבר הזה? אתה רוצה שאני אעשה, תחשוב. יש לנו שכל לדעת מה השם יתברך רוצה מאיתנו. הוא רוצה שנבוא לשיעור, נבוא. הוא לא רוצה שנבוא לשיעור, אולי הוא רוצה משהו אחר, משהו אחר. אדם יודע בדיוק מה השם יתברך רוצה ממנו. מה אנחנו עושים? לוקחים את הדברים הקלים, לוקחים את השם יתברך, מקפלים אותו לפי הרצונות שלנו. במקום שאנחנו נתקפל לפני השם יתברך, אנחנו מקפלים אותו. הוא ותרן, הוא אוהב אותי, מאחד אמר לי, גם אם לא שומר שבת, אוהב אותי. אני מסתדר איתו, אומר. מה אני יכול להגיד לך על כזה, תגיד לי, מה אני אגיד לו? כן, הוא מכיר אותו, מה אני יכול להגיד לו? מה אני אגיד לו?
דבר ראשון, ודאי שואב אותך. ותתהר, שריבוי האהבה הזאת, זה לא חס ושלום. ריבוי אור יכול לסנבר, יכול לעשות את האדם סומה. אמרתי פעם באחד השיעורים, יש לנו מצוות, שהן מצוות של אהבה, ויש מצוות של יראה. אוי ואבוי, אם אדם כל הזמן היה אוהב את השם יתברך, כל הזמן, כל הזמן. זה האסון הכי גדול. אתה יודע למה? כי מרוב אהבה הוא מחר יעשה עבירות. או, יש גם... יש יראה, יש פחד. פחד. אוי ואבוי אם אדם היה כל הזמן מפחד מהשם יתברך. למה? כי פחד זה מרחיק. גם אהבה. יש שמאל דוחה וימין מקרבת. זה המצוות שלנו. לא להתבלבל. אם הוא אוהב אותנו, אנחנו אוהבים אותו. אבל צריך לדעת איך, איך באיזה אהבה, באיזה מלבוש לקחת את האהבה הזאת, באיזה כלים לקחת את האור, את האור הזה. זה תפקיד, רבותיי, תפקיד. יש תורה, יש לנו רבנים, תלמידי חכמים, כל דבר לשאול אותם, להתייעץ עם התורה. כך אדם יכול להתכוון. אדם יכול להחיות את הבית שלו, להחיות את הזוגיות שלו, הכל, האדם יכול להשתנות, יש בתורה, כל הרפואות יש בעולם, הכל זה בתוך התורה. בתורה, אתה תראה שהדברים משתנים, אתה תקבל קבלה, כל מי שמקבל עול תורה, פורקים ממנו הרבה עולים, הרבה עולות. תסדרו לו הפרנסה, ישתדר לו הביטוח לאומי, ישתדר לו, הכל יסתדר לו, כי הוא מתאמץ, מתאמץ. להתאמץ לקבל, להתייגע בדבר רוחני. זאת אומרת, זכי אותנו בעזרת השם יתברך, זכי אותנו בעזרת השם יתחזק, תורה ויראת שמיים, בעזרת השם.